מתחילים עוד תוכנית שבה נציג לכם את המושגים הפופולריים ביותר כאן בכנסת ובכלל בעולם הפוליטי שלנו. ננסה להסביר מה המשמעות שלהם ומאיפה בכלל הם הגיעו אלינו. והיום, שריון. מה זה אומר? איך ומאיפה הגיע המושג הזה לפוליטיקה שלנו? מתי בדיוק משתמשים בו? מיד נהיה כאן עם כל התשובות, אבל לפני הכל בואו נראה מה חשבה חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן מהליכוד על שריון לעידית סילמן עוד לפני הפרישה מהקואליציה. הנה. לגבי סילמן, אם היא תרצה לבוא, ואם זה יפיל את הממשלה הזו, ברור, גם 10 שריונים קדימה. מה זאת אומרת? מדינת ישראל קודמת לכל. הממשלה הזו היא אסון נגד היהדות, נגד הציונות, נגד המדינה היהודית היחידה בעולם. מה שאנחנו רואים פה הוא מחריד. אני אקבל, אני אחזר. אני אעשה עם סילמן סלפי ואזייף חיוך, אם זה יציל אותנו מהממשלה הזו, מה השאלה בכלל? טוב, אז חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן, תעשה סלפי ותזייף חיוך, כי אולי האידיאולוגיה כנראה בעניין הזה חשובה מכל עניין אישי אחר. שלום לעורך הדין עידן נגב מהתנועה לאיכות השלטון. שלום יובל. אז בואו נדבר באמת על המילה שריון, איך הגיעה לפרקטיקה הפוליטית שלנו? כן, שאלה טובה שאין לה כל כך תשובה ברורה מתי זה בדיוק התחיל. אנחנו יודעים שהיסטורית מזכ"ל מפלגת העבודה, מי שהיו פעם המזכ"לים, פנחס ספיר, גולדה מאיר, בעצם הובטח להם מקום שביעי כשריון. לימים זה גם הפך להיות שריון של גשר, דוד לוי ברשימת הליכוד, או שריון של מימד ברשימת העבודה לכנסת ה-15. והסיפור הזה גדל וגדל, בטח עם מפלגות חדשות, ואנחנו כיום אולי נמצאים באינפלציה של שריונים. אז זהו, אתה יודע, יש שידי סוג של מחלוקת, הרי כשאומרים, אם רוצים להביא אנשים טובים לפוליטיקה ולא לתת להם לעבור את הפריימריז השחוקים ולפעמים הרעים, אז אולי זה נכון דווקא לשריין אנשים מבחוץ. יכול להיות שזה נכון, אבל צריך לשים לב לכמה דברי חקיקה חשובים. אחרי התרגיל המסריח, אותו תרגיל שפרס עשה לשמיר אז בשנת 90, שבעצם ניסה למשוך חברי כנסת בניגוד להסכמים הקואליציוניים שהם חתמו, חברי כנסת משס ומהליכות, כדי להרכיב ממשלה צרה בראשותו, תרגיל שקשל, ולימים רבי נתן לו את השם התרגיל המסריח. אז לאחריו נחקקו כמה דברי חקיקה שהמטרה שלהם הייתה להפסיק את הסיפור הזה של שריונים תמורת דבר משהו. זאת אומרת, נחקק סעיף 6א לחוק יסוד הכנסת, ונחקק סעיף 57א לחוק הבחירות לכנסת, שבעצם קבעו איסור בחוק על בעצם התחייבות או מתן הסכם או כל דבר אחר לשריון במפלגה שנמצאת בכנסת, למישהו ממפלגה אחרת בכנסת, שלא בתוך ה-90 יום לפני הבחירות. זאת אומרת, כן, בעצם החוק נועד למנוע מצב של לכאורה מהשוחד, שמישהו יעשה משהו פוליטי בתמורה לקבלת מקום בכנסת? אני לא בטוח אם עד ידי שוחד, אבל החוק נועד למנוע את תופעת הקלנטריזם, אותה תופעה שנקראת על שם רחמים קלנטר, ממועצת העיר ירושלים, שאגרו ניסה לפתות אותו לתפקיד, ולכן הוא עזב את הסיעה שלו לסיעת יחיד במועצת העיר ירושלים, וקלנטריזם זה איזושהי תופעה שהיא לאו דווקא עולה לכדי שוחד, אבל זו תופעה שהיא נוגדת בעצם את כל הסיפור הזה שאנחנו בוחרים רשימות, ושחברי הכנסת או החברים באותם רשימה הם חלק מאותה מפלגה, והם לא פועלים בשביל עצמם, ולכן המטרה היא למנוע את אותה תופעה, אנחנו בבחירות פרלמנטריות ובוחרים כן. רשימות, למנוע את התופעה שתופעת היחיד והשחקן שבא ועושה לעצמו. עורך הדין עידן נגב. כן, עורך הדין עידן נגב מהתנועה לאיכות השלטון. תודה רבה לך, להתראות. תודה, יובל. אנחנו ממשיכים מכאן עם חברת הכנסת והשרה לשעבר גילה גמליאל, שמביעה את דעתה לשריונים בליכוד. הנה. יש מקום לגדעון סער לחזור אליכם לליכוד בשריון כזה או אחר או בכלל? אני לא חושבת שכרגע זה בכלל ריאלי, רלוונטי לשריונים בתוך הליכוד, למסות. אין מסות. כבר התקבלה החלטה, היה דיונים, דיוני עומק, אנחנו מפלגה דמוקרטית, יש לנו מוסדות לתנועה, מזכירות המפלגה, מרכז המפלגה קבע 3 בלבד. כל מי שהיה מונע את הממשלה הנוכחית ומתקדם,
במגבלת השלושה שריונים, הם מבחינתי... גם הילד שקד יכולה. כל אחד מהם יכול להיות שם מבין השלושה. לגמליאל, באופן טבעי אין בעיה עם שריונים, כל עוד הם לא מגיעים על חשבון המשבצת שלה. עכשיו, בעניין השריונים, אנחנו רוצים לשוחח עם אחד מחברי הכנסת הוותיקים שהיו כאן במשכן, השר ולשעבר וחבר הכנסת מאיר שטרית, שלום. שלום. מאיפה באה הפרקטיקה הזאת של שריונים לעולם הפוליטי? בהתחלה רצו כאילו ליצור מצב שראשי המפלגות יכולים להכניס איזה כוכב גדול שיכול להוסיף למפלגה נופך ולהרוויח. עכשיו, בליכוד אגב זה לא היה שום שריונים מעולם. במשך כל השנותיי לא היה שריונים בליכוד. זאת אומרת, הכל היה פריימריז? הכל היה פריימריז. אוקיי. וזה הדבר אגב הכי נכון למפלגות. היום, לצערי, רוב חברי הכנסת, רוב, בעצם שוריינים, שיותר מ-50%, הרבה יותר מ-50% מחברי הכנסת, לא נבחרים בשום מקום ציבורי. כל המפלגות הבודדות של ראשי מפלגות כמו לפיד, גנץ, ליברמן, שס ועוד, לא נבחרו, אף אחד לא בחר אותם, אלא איזה קבוצה או אדם אחד שמחליט מי יבחר. גם בתוך המפלגות זה הפך להיות דבר כולל. למשל בליכוד, שמעולם לא היו שריונים, אמרו עכשיו, גם לי אלה רק שלושה שריונים. הבעיה שכל פעם מוסיפים עוד שלושה. אז עכשיו במהר והיינו שלוש מערכות בחירות בלי פריימריס באמצע, היו בתוך הליכוד מתוך 20 ומשהו חברי כנסת, היו 7-8, זאת אומרת שליש מחברי הכנסת היו בעצם שריונים. אבל אתה יודע... לא תקין בעיניי, כי אז אתה פוסל את הקולות של הבוחרים של המפלגה להחליט מי יצג אותם. אז אני אתן לך את הצד השני של המטבע. אוקיי. והוא אומר שאומנם נבחרה רשימה, אבל אתה יודע, מנהיג המפלגה, יושב ראש המפלגה, רוצה להכניס אנשים יוצאי דופן, כאלה שלא יכולים לעבור את הוויה דולורוזה של הפריימריז, ולתת להם מקום מכובד ברשימה, והם ייתנו את התוספת שלהם. אז מסתבר, זה לא עובד. גם כשאתה מוסיף אנשים כאלה, הם לא באמת נותנים תוספת לרשימה. תראה מה קרה עכשיו, למשל. הרי כשהצטרף אייזנקוט עכשיו לגנץ, אמרו, זה יגדיל את הכוח של המפלגה בצורה גדולה, נכון? זה לא קורה. זאת אומרת... אגב, אייזנקוט זה מעניין, כי זה לא רק שריון של אייזנקוט, זה שריון של שלושה. נכון. לכאורה במקומות ריאליים. זה לא הוסיף, כאילו, זה לא מוסיף. היום בסקרים לפחות, תפס סקרים שזה לא מוסיף. אבל ניקח, רפס, נלך אחורה. לא ראיתי בעבר ששום שריון של אף אחד שיגדיל משמעותית את הכוחה של המפלגה. הרבה יותר טוב למפלגה שלא יהיו בה שריונים בכלל, ואם הוא כזה טוב הבחור, שיבחר גם את הציבור. אני זוכר, איציק מרדכי בא לליכוד כדי להיות אז. שר ביטחון. כן? הוא התמודד איתי, הלכתי איתו בכל הסניפים בארץ. אנחנו הלכנו ביחד, עשינו פריימריז, אנחנו בכל הארץ סניף, והסתובבנו בשדרות, בנגב ובצפון. אנחנו ביחד עשינו את ה... אבל מאיר שטרית, לא כולם בנויים ל-DNA הזה של העבודה הפוליטית, לא, של ההסקנות הפוליטית, של הפריימריז. יכול להיות שיש אנשים טובים, שהם יכולים להיות חברי כנסת, אבל הם באמת לא בנויים לתהליך הזה של פריימריז. מי שלא אוהב חום, שלא ייכנס למטבח. חבר כנסת צריך להיות אחד שיכול להגיע לציבור, לדבר איתו, להסביר לו, לשמוע ממנו, שכנע אותו. אם הוא לא מסוגל לעשות את זה, יותר טוב שלא יהיה חבר כנסת. אני לא מקבל את זה. אני חושב שליכוד היה מפלגה מצוינת, כאשר כל חבריו נבחרו בפריימריס, אגב, מאוד קשים, הרבה יותר קשים מה שקורה היום. פריימריס בזמני, היו סיבוב ראשון פאנל, ואחר כך שביעיות. נכון. עכשיו תראה, אתה מדבר נגד השריונים, אבל בוא נאמר את האמת. אתה, ב-2006, רצת ברשימת קדימה, שכל כולה שוריינה על ידי אריק שרון. כשאתה מקים מפלגה... אז מה, אתה יודע, היום אתה מטיף נגד שריונים, ואז... כשאתה מפיג... כי זו הייתה מפלגה. כשאתה מקים מפלגה חדשה, אין לך דרך אחרת. פעם ראשונה, זה סביר והגיוני שאתה מונה רשימה. שרון החליט לפרוש, אגב, זה הפרישה היחידה בכל ההיסטוריה הפוליטית של ישראל, שבה פרש ראש ממשלה במפלגה שלו. זה לא קרה מעולם. שרון... כשרון ב-2005 הקים את קדימה ועזב את הליכוד. בדיוק. הוא עזב, כי ראש ממשלה פרש מהמפלגה שלו. והקים את קדימה, שלהקים מפלגה בשיטה הזו תוך 3 חודשים בחינות, אין לך ברירה, אתה חייב לבחור את האנשים, ושרון בחר את האנשים, פעם אחת. אגב, אתה היית מרוצה מהשריון ששרון נתן לך ברשימה? כן, הייתי מקום שלישי. ובצורה הזו שהלכנו לתוך הרשימה, הלכנו לרשימה, בסיבוב לאחר מכן כבר היו פריימריז. זאת אומרת, לא היה, אוקיי. לא עלה, אף אחד לא עלה לדעת שבעתיד שרון נשאר יהיה אנשים. לא היה דבר כזה. היו חייבים לעשות, ואני חושב שמפלגות היום, שרוב ראשי המפלגות החדשות, so called, יש לה מנהיג אחד שהם בוחרים את חברי הכנסת, זה בעיני פסול, זה לא שיטה נכונה, הוא בוחר את מי שרוצה, מי שחבר שלו, מי שקרוב לו, מי שאכפת לו, מי שחושב שהוא קרוב אליו, ושהוא חייב להיות ממושמע לו ב-100%. אין בעצם okay. שום בקרה על המנהיגים הללו. תחשוב רגע, אם, כמו שאמרתי לך, אם כל מפלגה מקבלת מיליון שקל,
על כל חבר כנסת לשנה, ראש המפלגה יכול לעשות עם הכסף מה שהוא רוצה. אוקיי, מאיר שטרית. יכול לפצוח את פיו, לבקר או לדבר. מאיר שטרית, השר וחבר הכנסת לשעבר, תודה רבה לך. תודה רבה. עכשיו לתגובת הנגד של ראש הממשלה לפיד, להצעות לשריונים של חברי כנסת מכהנים ברשימת הליכוד, הנה. החוק הוא מאוד ברור. החוק אוסר להציע שריון לאדם תמורת זה שהוא יצביע נגד הממשלה. זו עבירה על החוק, ואם יש הצעות כאלה, מי שעושה את זה, זה הצעות עברייניות. שזה לא נורא ידהים אותי אם מגיעות מהצד ההוא הצעות עברייניות, אבל הם צריכים לדעת שזה לא יקרה דבר כזה בלי שהוא יחקר. אנחנו נוודא שהוא יחקר אם הוא יקרה. אז שריונים יכולים להיות לפעמים בעת ובעונה אחת גם קשרים וגם מסריחים. שלום לדוקטור רוביק רוזנטל, סופר וחוקר השפה, אתר הזירה לשונית. שלום. אז שריונים, רוביק, הסבר לנו באמת את מקור השם, איפה זה בא, וכמה נכון להשתמש במילה הזאת. הרעיון הזה אולי קיים בתרבויות פוליטיות אחרות, זה נכון בדקתי, אבל לא מצאתי מקבילה לזה בשפות אחרות. הרעיון הוא לקבוע ברשימת מועמדים או ברשימת תפקידים, מקום לאנשים לא על בסיס בחירה של הציבור, אלא על בסיס החלטה של המוסדות הפוליטיים. וזה מאוד מפתה לחשוב שזה בא מהצבא, ולהפתעתי גם, כשבדקתי את זה, זה ממש לא נולד בצבא, כי זה נולד לפני קום המדינה. Okay. ולמשל כבר ב-1944, נכתב בעיתון על הצעה לשריין מקומות עבודה לעולים חדשים במוסדות ההסתדרות. זאת אומרת, לקבוע שהעולים יוכלו להשתלב. ב-62 לשריין תקציבים לקליטת עולים, ולשריין, ואפילו לשריין שטח לנמל תעופה שמתאים למטוסים על קוליים. וגם לשריין תאריכים, זאת אומרת, עכשיו, מה שאמרת בהתחלה הוא בדיוק מרמז על איזה תהליך שהביטוי הזה לשריין עבר, זה עבר מאפליה מתקנת, כלומר, יסודות חלשים בחברה, כמו נשים למשל, או עולים חדשים, אתה עוזר להם על ידי זה שאתה אומר, לכם בטוח יהיה מקום, אתם לא תלויים בזה שעדיין לא מכירים אתכם, שיש לכם יחס שלילי וכדומה. בשנים האחרונות השריון הפך להיות דרך של מנהיגי מפלגות, וזה לא במפלגה אחת בלבד, למשוך אליהם אנשים שהם לא רוצים להעמיד אותם לבחירה. אם מסיבות שהם רוצים לתת כוח יותר למנהיג, על ידי זה שהוא יוכל לקבוע כמה אנשים בלי הבחירה בפריימריז, ואם זה שהוא יוכל להבטיח, כמו שנרמז, לאנשים שרוצים לעבור למפלגה שלו, לעבור את הקווים, דבר שאגב, יש מושג קלנטריזם, שפעם היה נכון. מוקצה מחמת מיעוט, והיום הוא קורה כל יומיים, בכל מפלגה כמעט, עוברים למפלגה אחרת חופשי, למרות שבחרו אותך, לא ניכנס לזה, אבל ההצעה היא, אנחנו נשריין לך מקום, זה הפיתוי. זה כמו שיאיר לפיד בנאומו רמד, כמו שאתה רומז בדברים שלך, זה דבר שהוא נגד החוק, אבל הוא, אין חוקים נגד זה, אולי יצא לעשות. עכשיו רוביק, כשאתה אומר שבדקת ואתה אומר שאין קשר למילה צבאית, הכוונה לשריון, נכון? לא לשריון. כן, לשריון, זה נורא מעניין, כי דווקא השפה הצבאית. זה נשמע דומה גם במובן המטאפורי. במובן המטאפורי. כן, אבל צריך להבין ששריון זה דימוי, נכון. שריון זה דימוי שבא מהצבא. שריון, דבר שמגן עליך. נכון? אבל הוא, כמו הרבה דברים, הוא דימוי שמאוד מאוד התרחב, יש גם שריון של צו, והשריון התרחב כאן לשפה פוליטית ציבורית, משהו שיגן עליך, ויגן עליך בצורה מאוד מאוד חזקה, לא משהו שצריך להילחם בו, ולכן זה נכנס. השפה הצבאית, אם יש לנו דקה, נכנסה יפה מאוד לז'רגון הפוליטי בעניינים אחרים, ושם ברור שהשפה, ההשפעה היא, היא צבאית, כמו הביטוי שכל פעם חוזר, אנחנו ניכנס מתחת לאלונקה, או כמו בוז'י אמר, צריך לאפסן את האגו, זאת אומרת, כאשר הוא רץ, ועוד ביטויים נוספים, כך שהסיפור הזה של השפעה של ה... כמובן, תפסיקו לראות בתוך הנגמש. Okay. כן. שזה נגד מלחמה של קבוצה פוליטית בתוכה בעצמה.
דוקטור רובי קוהי רוזנטל, תודה רבה לך, להתראות. להתראות, להתראות, ושלום. שלום. ביי. זהו זה, אנחנו סיימנו, תודה שצפיתם בנו, אתם מוזמנים לצפות בנו ותוכניות אחרות, בכל זמן שתרצו בערוצים הדיגיטליים שלנו, חפשו את הלקסיקון הפוליטי בערוץ כנסת, בפייסבוק, בטוויטר, אינסטגרם, טלגרם, תודה רבה לכם, להתראות.